بعدين يصير بس أخذ طبعاً زي تفيل دايما دام تصير بعد ليفناي شيء يتخلتي لمدين شري بعد سال تصير ثم بعدين يد تصير تبي شخر لبان פה למשל, בעבודה הזאת רגשת, בעצם זה בובה שאתה הרכבת מחדש, ובעצם הרכבת איזה ליצן. אנחנו מכירים את הפחד מליצנים. מכירים את הפחד. הליצן הזה, במבט ראשון, הוא מאוד משעשע. אבל כשמתקרבים אליו, הוא מת. הפחד הזה מהליצנים מגיע מאיזשהו מקום אצלך ש... ליצנים בחיים שלי הם שיחקו תפקיד חשוב מאוד, מכיוון כשהייתי ילד, הייתי כל יום בקרקס. השנים עברו והזיכרון הזה למעשה נשאר בחיים שלי, זאת אומרת, זה נשאר, זה ליווה אותי אז. וגם אנחנו מסתכלים על הפיסול אצלך, הוא בעצם נראה שאתה כורך את זה בתכריכים. זאת אומרת, אתה בעצם לוקח את הדמויות, ובעצם כבר הם דקה לפני זה שהן נכנסות לקבר, כי בעצם את התכריכים שכורכים כמו מת, ומכניסים אותם לאיזשהו מקום כזה, האם יש מקום של, בכל זאת, את הנקודה של המוות לתוך המקום הלבן, והמתאר הזה אצלך. פה למעשה יש פה אתגרים לפסיכיאטרים, אנשים שעוסקים בפסיכואנליזה. זאת אומרת, אני אישית, אני משחק עם בובות, אבל זה לא משחק של ילדים של בובות. אני עושה בובות ואני הורס אותם. אני הורס אותם ואחר כך אני מנסה לשקם אותם, זאת אומרת, לבנות. משהו חדש, זאת אומרת, כאילו בנייה של החיים החדשים שנרסו כמה פעמים ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם.